אני רוצה לראות כמה דתיים היו, אם לא היה שום מתנות ושום זכויות ושום דבר, היה רק לקיים ולשרת. אתה לא מקבל, אין גן עדן ואין גיהנום. או שהיה רק גן עדן, אני רוצה לראות כמה דתיים היו. הנה, קח את הצבא, תראה כמה אנשים משרתים, אף עד פיש לא יצא להם כלום, מפסידים עסקים, לא מתפתחים, הכל מפסידים את ההורים, משפחה, חברים, הולכים ומשרתים ואפילו חלק נהרגים. ואנשים הולכים, ויש עניין של התנדבות, ואנשים רוצים ללכת וכולי, הנה, בלי כלום, והם מרגישים שזה שירות, רק שנייה. עכשיו, בורא עולם שנתן לך בריאות, חיים, הכל, והוא אומר לך גם, בוא אני אתן לך גן עדן, ואני אתן לך את האפשרות האחרת שהיא לא משתלמת, והוא אומר לך, גם זה עשיתי בשביל לדחוף אותך לגן עדן. מה לא טוב? אם מפה יוצאים מהפתח לגן עדן, מפה יוצאים לגיהנום, פה חיים טובים לנצח, פה שריפה. השריפה הזאת מה גורמת? שתרוץ לשם, נכון? לאן תגיע בסוף? לטוב המוחלט. זה לא טוב שיש גיהנום? הגיהנום דוחף אותך לגן עדן, זה הטוב. הרבה אנשים היו מעדיפים לנסוע על 140 כל הדרך. מה לעשות? החוק אוסר, יש מצלמות בדרך. הרבה אנשים היו מעדיפים הרבה דברים, אבל יש הגבלות. והם צריכים לעדיף ולבחור בין מה שיותר טוב להם או לא. אצל הקדוש ברוך הוא אי אפשר להתחמק. המצלמות שלו עובדות 24 שעות. הכל נרשם. שמעת על כביש 6? לא? חוצה ישראל. מי שלא משלם, מצלמים אותו. מצלם, מצלם, יש לך חוב, סוף החודש לא שילמת, עוצרים אותך באמצע הכביש. עצור בצד, שלם. אז נותנים לך לנסוע, חודש שלם אתה נוסע. בסוף עוצרים אותך. אין בעיה, אתה תעלה על הכביש עוד פעם. לקדוש ברוך הוא לא בוער. אתה תגיע אליו. כביש 6 מוביל עד תנור 7. אתה תגיע, אל תדאג. שם יעשו לך דוח. אז לקדוש ברוך הוא לא בוער. אתה יכול לעשות אלפים ורבבות של עוונות. לא בוער לו. הוא נותן לך צ'אנס, תנצל אותו, תרוויח. לא, תשלם. הבנת עיוני? כדאי לך.